הקפצנים, שזה כולל את כל התורה שלו, את כל השיחות וכל מה שהוא ניסה להאיר ולהכניס בנו, בכלל, בכל נשמות ישראל, הכל נמצא בתוך הסיפור המעשיות בכלל ובפרט במעשה משיבת הקפצנים. על הסיפור האחרון, שזה השיבת הקפצנים, רבנו אמר, אם לא באתי לעולם אלא לספר את הסיפור הזה, די לי ודי לעולם. למעשה, רבנו סיפר, כידוע, סיפור של שישה מהשבעה קפצנים. את הסיפור של הקפצן השביעי, רבנו אמר, זה כבר נשמע שיבוא משיח צדקנו. לכן, אחד ההכנות לשיעורים של המשיח זה ללמוד את השישה קפצנים הראשונים. כי מי שלא למד, ישר, המשיח יתחיל מהקפצן השביעי ישר. אז מי שלא מכיר את זה, היא קצת התבלבל, הוא לא ידע בדיוק על מה רבנו מדבר. אז הקפצן, לפני הקפצן השביעי, הקפצן השישי בלי הידיים, הוא מספר את הסיפור שלו, והקפצן אומר שיש לו ראיה מהמעשה של הבת מלכה, שיש לו את הכוח בידיים יותר מכולם. ואז הוא סיפר את המעשה שהייתה בת מלכה, שפעם מלך אכזר, מלך רע, חשק בה, ולכד אותה, והם התחתנו. ואחר כך המלך חלם שיום אחד היא תפגע בו, יום אחד היא תהרוג אותו. ואז התחילה להתקלקל האהבה שביניהם, בין המלך לבין הבת מלכה התחילה להתקלקל האהבה שביניהם, עד שיום אחד ברחה ממנו הבת מלכה, הגיעה למבצר של מים, וברחה לתוך המבצר של מים, והמלך ירה בה 10 חיצים. ורבנו מסיים את הסיפור של הבת מלכה, והיא נפלה חלושות, וכשרבנו סיפר את הסיפור הזה, אז הוא הרים את שתי ידיים ואמר, ואני רופא לה. דיינו שרבנו רמז, הקפצן השישי, שזה רבנו בעצמו, וזה הצדיקים האמיתיים שבכל דור ודור הם מרפאים את הבת מלכה. רבי נתן כותב שכידוע הבת מלכה זה מרמז על נשמות ישראל. זה מרמז על כל אחד מאיתנו, שיש לנו התחברות והתקשרות עם המלך, עם המלך האכזר. המלך האכזר זה מרמז על העניין של היצר הרע, ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות שמכאן אנחנו רואים, מהסיפור אנחנו לומדים שבהכרח חייב להיות לכל נשמה יהודית איזושהי בחינה של התחברות עם היצר הרע. יש נשמות שיותר, יש נשמות שפחות, אבל עצם העובדה שאנחנו באים לעולם כבר חייב להיות חיבור עם המלך האכזר, עם בחינת היצר הרע. ויש זמן שמשמיים מאירים אותנו, מעוררים אותנו, שזה למעשה ההתעוררות של האדם לעזוב את היצר הרע ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא, זה הכל בבחינת פלא. זה, לא שמים לב לזה, כי כל גאולה, כל משיח בא בבחינת היסח הדעת. כל יהודי שחוזר בתשובה זה הכנה למשיח, זה בחינת משיח. לכן חז"ל אומרים, משיח בא בהיסח הדעת, הגאולה הפרטית שלנו באה בהיסח הדעת מאיתנו. אנחנו לא שמים לב שלמעשה עצם העובדה שיהודי נמצא במקום שבו הוא נמצא והוא מתעורר, בתשובה, זה בעצם פלא גדול. זה הסוד של החלום. כי החלום בעצם זה התערבות של הקדוש ברוך הוא בתוך המהלך של העולם. לכן האדם יש לו תוכניות אחרות לגמרי, כל אחד יש לו את התוכניות האחרות שלו לגמרי, ופתאום הוא חולם חלום. זה לא חייב להיות חלום, כי חלום זה 1 מ-60 בנבואה, אז יש עוד 59 חלקים. אז כל התעוררות זה בחינת החלום, זה התעוררות שפתאום האדם מתעורר לחזור בתשובה, מתעורר להתקרב לצדיק, ומתחיל להרגיש בלב שהוא רוצה את האמת, שזה נקרא 1 מ-60 בנבואה. זה כמו שלפני כמה חודשים ניגש אליי יהודי, שאני מכיר אותו ואת המשפחה שלו, אז הוא שאל אותי, הוא אמר לי, תראה, יש לי איזה קושייה, אולי תוכל לעזור לי? אמרתי לו, תשאל ונראה. הוא אמר לי כך, הוא היה גר בלוס אנג'לס, במיאמי ביץ', אחר כך הוא הסביר לי שמיאמי ביץ' זה נקרא הגן עדן של הגיהנום, אז היה גר שם, והיה אדם מאוד מוכשר, מאוד מוצלח, והיה לו מכונית מרצדס ספורט, וגם כיהודי, כל יהודי מאוד מתמיד.
כל אחד מתמיד בדרך שבה הוא הולך. הוא אמר, אני הייתי מתמיד כל ערב לצאת לאיזה מועדון. זה היה, הייתי במסירות נפש, זה לא מבטלים. לא מבטלים תורה, לא מבטלים מועדון, זה מאותו שורש בה. אז אומר, יום אחד, אומר, כל ערב אחרי העבודה, בקביעות אני נוסע, ככה הוא מספר לי. יום אחד אומר, אני נוסע בכביש הראשי, אני מגיע לכיכר, אני מגיע לכיכר במיאמי ביץ', בכיכר הזאת אני מסתובב בחזרה, חוזר הביתה, חוזר בתשובה וחוזר לארץ ישראל. אז שאל אותי רק שאלה אחת פשוטה, מה קרה בכיכר הזה? אז מה, זה הניצוץ, הניצוץ שפתאום אדם מקבל, והוא אפילו לא שמים לב. אבל ברגע שיהודי מקבל את ההערה הזאת, הוא כבר יודע את האמת. זה יודע את האמת, אחר כך הוא רק שואל איך מניחים תפילין, איך בדיוק, מה זה הלכות מוקצה. הוא יודע שצריך לשמור שבת, כי זה הכל, זה הנשמה היהודית, זה חלק אלוקא ממעל. כל האמת נמצאת בתוכנו, רק צריך לעורר אותנו, והקדוש ברוך הוא ברוך השם מעורר. בפרט שאנחנו רואים בדור שלנו, אנחנו רואים שזה החסדים הכי גדולים. הרמח"ל כותב בספר מאמר הגאולה, אומר שיש שני שלבים כלליים בגאולה. השלב הראשון זה נקרא פקידה, והשלב השני זה נקרא סחירה. פקידה זה הכנה, לקראת הגאולה. אז הרמח"ל כותב שם, הוא אומר, ובשלב הפקידה עולם כמנהגו נוהג, לא יראו שום שינוי בעולם. שום שינוי, אדרבה, הגשמיות עוד יותר תתגבר בעולם. אומר, אבל מהי הפקידה? אומר, נשמות ישראל יקבלו מסר שיש את השם בעולם. יש בורא לעולם, יש צדיק לעולם. הוא כותב שמה שיש צדיק לעולם, גם זה יתגלה לנשמות ישראל. והוא כותב במאמר הגאולה. ואז אף אחד לא ישים לב, אבל עם ישראל יחזור בתשובה. הם, כל הרחוקים, הגויים, ידברו על כל ענייני העולם, כלכלה, ביטחון, הם חושבים שזה, העניינים החשובים של העולם, זה באמת זה. זה נקרא, יושב בשמיים, משחק למו. הקדוש ברוך הוא צוחק מכל המציאות הזאת, כי למה הדבר דומה? כמו ילדים קטנים, בני 6-7, משחקים מונופול, שהם משחקים בתוך המשחק, הם כל כולם בתוך המשחק. ככה זה כל המנהיגים, הם משחקים מונופול, הם חושבים שמזיזים דברים, ואתה אם יושב בשמיים משחק למו ומחזיר את עם ישראל בתשובה. זה כמו הכיכר במיאמי ביץ', פתאום אדם עושה סיבוב בכיכר, עושה סיבוב וחוזר הביתה וחוזר בתשובה. אז זה הבת מלכה, זה השלב שהבת מלכה ברחה מהמלך, הנשמה היהודית בורחת מהמלך האכזר. אבל רבנו אומר, אבל פה לא מסתיימת המלחמה, אדרבה, למעשה אז מתחילה כל המלחמה. מדוע? מכיוון שמישהו שאל אותי, שאמר לי ככה, הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, זה היה לפי דעת החז"ל, בין 10 לחודשים לפי דעה אחת לשנה. שהזמן שמשה רבנו הגיע למצרים והוציא את עם ישראל ממצרים. שאל אותי ככה קצת בבדיחותה, אומר לי, ומאז ועד היום, מה הקדוש ברוך הוא עושה? שאל אותי את השאלה הזאת. אמרתי לו שפעם שמעתי את התשובה. התשובה היא שמאז ועד היום הקדוש ברוך הוא מוציא את מצרים מתוכנו. להוציא אותנו ממצרים זה לוקח 10 חודשים. להוציא את מצרים מתוכנו זה לוקח 3,000 שנה. אנחנו כבר 3,000 שנה מנסים להוציא את מצרים מתוכנו. זה מה שהמלך רודף אחרי הבת מלכה. 10 חיצים שהוא יורה בה, זה הכל, זה האבונות שלנו, שכל העבודה שלנו זה להוציא את כל זה מתוכנו. הבנו אומר, והיא נפלה חלושות, כי יש הרבה חלישויות, הרבה נפילות, הרבה ירידות, הרבה דברים, כוחות גדולים מאוד נלחמים כנגדנו. כל אחד יש לו את המלחמה הפרטית שלו, לפי שורש נשמתו, לפי מה שהוא צריך והוא בא לתקן בעולם. אבל פה המלחמה פה היא עצומה ונוראית. המלחמה היא עצומה ונוראית, ובעיקר, רבנו גילה שהעולם אומרים שהתאוות זה המלחמה הכי חזקה. אמנם התאוות זה מלחמה חזקה מאוד, אבל רבנו גילה שבאמת יש מלחמה הרבה יותר חזקה מהתאוות. רבנו אמר, ועיקר מה שהיצר הרע רוצה זה את העצבות שבאה אחרי הירידות והנפילות. העצבות זה ירידה הרבה יותר גדולה מעצם התאוות עצמם. כי העצבות זה פירוד מהקדוש ברוך הוא. ובאמת, את הפירוד הזה אנחנו לא יכולים לברר. את החלישות הדעת שהיצר הרע, כזה שהוא חכם, התורה מעידה. על כל פנים פיקח, הרמומי, זה התורה מעידה.
והנחש היה ערום מכל חיית השדה. זה, התורה זה תורת אמת. זאת אומרת, יש לו ערמומיות מאוד מאוד גדולה. כנגד הערמומיות הזאת אנחנו לא יכולים לברר את זה. לכן אנחנו כל פעם נופלים בחלישות דעת, פעם אחר פעם, בגלל גודל התורות, זה, הרי כתוב, זה לעומת זה עשה אלוקים. ומתי שרבנו התפיס פעם ראשונה את הליקוטי מוהר"ן, באותו יום ממש, באותו דקה עצמה ירד עוד ספר לעולם. זה נקרא ליקוטי הסמך מם. ליקוטי מוהר"ן, כנגד זה, זה לעומת זה עשה אלוקים, זה ליקוטי הסמך מם. ומה זה הבחינה של הליקוטי הסמך מם? זה תורות, בתורה א', לכן רבנו כבר אמר את זה בתורה א', צוציתא דחברא, אז מה זה? זה היצר הרע שמתלבש, מתלבש בתורות, בחוכמות, איך להחליש את דעתנו. זה המלחמה הכי גדולה, זה כנגד חלישות הדעת. אז זה מה שהקפצן בלי הידיים, שזה שתי הקפצנים האחרונים, זה מרמז על המשיחין, על הצדיקים שמבחינת משיח, רבנו שירים את הידיים ואמר, ואני רופא לה, רבנו התכוון שרק צדיק האמת יכול לרפוא את נשמות ישראל. עיקר התיקון זה, נכון, שאנחנו צריכים להשתדל בלימוד התורה ובקיום המצוות, אין ספק שזה דבר גדול מאוד, אבל הזוהר הקדוש אומר, ועדיין זה לא התכלית. התכלית של לימוד התורה והתכלית של כל קיום המצוות זה להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. וידעת היום והשיבות אל לבביך. זה הבך כותב, הבך מגדולי הפוסקים האחרונים, כותב בסימן ממזיין, הלכות ברכות התורה בטור, אומר דבר נורא מאוד. אומר, אפילו אדם ילמד תורה כדי לדקדק בכל הדקדוקים של המצוות וההלכות. אבל אם הוא לא מתכוון להאיר את התורה שהוא לומד בתוך הלב, הלשון של הבך הוא ככה כותב, אומר, וזה גורם לסילוק השכינה מן הארץ, וזה גורם לחורבן בית המקדש, והוא מסביר, הבך מסביר, שחורבן בית המקדש זה לא היה בגלל העבירות, אלא בגלל שהתורה לא האירה לנו בלב. על פי זה, וקצת הבנה, יש גמרא במסכת נדרים בדף פי א', הגמרא הזאת היא מאוד מאוד קשה, מאוד קשה הגמרא. הגמרא שם אומרת, שאלו חכמים על מה חרב בית המקדש הראשון, ולא ידעו להשיב. שאלו נביאים על מה חרב בית המקדש הראשון, ולא ידעו להשיב. ויש גרסה ששאלו את מלאכי השרת על מה חרב בית המקדש, ולא ידעו להשיב. ועד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר שלא ברכו בתורה תחילה. הרי הגמרא הזאת יש בה שתי קושיות מאוד מאוד גדולות. הרי חז"ל בעצמם, וזה היה דבר ידוע, בתקופה של בית ראשון, בסוף בית ראשון היו את השלוש עבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, והדברים היו ידועים. לא היה אחד שלא ידע, לא ידע את זה. וחז"ל אומרים בעצמם, על השלוש עבירות האלה נחרב הבית. אז איך הגמרא אומרת, לא חכמים, לא נביאים ולא מלאכים ידעו על מה חרב הבית. וגם כשהקדוש ברוך הוא בא ותירץ, הוא תירץ בכלל דבר אחר. הוא בכלל אמר תשובה אחרת לגמרי, שלא ברכו בתורה תחילה. אז איך זה מסתדר, איך זה מסתדר עם דברי חז"ל ועם המציאות? אבל באמת, עומק הגמרא הזאת, עומק עניין הגמרא, זה לא, זה באמת לא השאלה, ששאלו את השאלה, אז השאלה, ידעו שהיה את השלוש עבירות חמורות, ידעו שיש גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, זה היה ידוע. לכן הגמרא שאלה שאלה אחרת. הגמרא שאלה, הרי לעם ישראל, לאדם יהודי לא שייך העבירות האלה. אנחנו, ברוך השם, עם ישראל זה נופל, נכשל בגילוי עריות, שפיכות דמים, מה אנחנו רוצחים, עובדי עבודה זרה. לכן הגמרא שאלה שאלה מאוד עמוקה. היא שאלה, מה קרה? מה הסיבה השורשית והנעלמת שגרמה לעם ישראל להגיע למקום הזה? מדוע עם ישראל הגיע למקום של שלוש העבירות החמורות? ועל זה לא ידעו אף אחד לתרץ. לא ידעו את השורש של הדבר, אף אחד לא ידע להגיד את השורש של הדבר. עד שהקדוש ברוך הוא בא ואמר שלא ברכו בתורה תחילה. מה הכוונה לא ברכו בתורה תחילה? הרי אדם לא אומר בבוקר ברכות התורה, בצהריים הוא יהרוג מישהו? הוא ישים צלם בהיכל בגלל שהוא בבוקר לא אמר ברכות התורה? זה השאלה של הבך. אומר הבך בסימן ממזיין, וקשה טובה. איזה מין, על עבירה כזאת קלה, כאלה אסונות קרו לעם ישראל, ככה לשון של הבך. אומר, מסביר הבך, מה הכוונה לא ברכו בתורה תחילה? תחילה זה נקרא שורש התורה. ברכו זה להמשיך דבר ממקום למקום, כמו שאומרים להבריח אילן,
לוקחים ענף, שותלים אותו פה, מכניסים אותו לאדמה ומוציאים אותו במקום אחר. לכן להבריח זה נקרא להמשיך שפע ממקום למקום. לא ברכו בתורה תחילה, אומר רבך, לא כיוונו לקשר את התורה עם השורש של התורה. מה זה השורש של התורה? זה אור השכינה בלב. זה להשרות את השכינה בלב, שזה אהבה, עירה ושמחה. כל הלימוד שלהם, אומר רבך, הם כיוונו לדעת את ההלכות כדי לקיים את ההלכות. ועל זה גרם סילוק שכינה מן הארץ. יהודי לומד הלכות מוקצה כדי לדעת איך לשמור שבת, וזה גורם לסילוק השכינה מן הארץ. איך יכול להיות כזה דבר? מסביר רבך, אם לא התכוונו להשרות את השכינה בלב, אומר, לא יעזור שידקדקו בכל המצוות של התורה וכל ההלכות. כי התכלית של כל מתן תורה זה השראת השכינה בלב. להשרות השכינה בלב זה הכוונה להרגיש אהבת השם, יראת השם, להרגיש את השמחה שאנחנו זכינו להיות יהודים. זה נקרא להשרות את השכינה. שלא היה כוונה בזה, אז עם ישראל זה הכי מסוכנים. העם הכי מסוכן בעולם זה עם ישראל. הגמרא אומרת, ישראל עזים שבאומות. אנחנו היינו מחריבים, אם הקדוש ברוך הוא היה נותן לנו את התורה, כל 70 שנה היינו מחריבים את כל כדור הארץ. זה נשמות, עם ישראל זה נשמות שאין להם מנוחה, אלא אם כן זוכים להתחבר עם התורה ועם שורש התורה. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, ללמד אותנו תורה, ברוך השם, יש תלמידי חכמים בצדיקים גדולים שיכולים ללמד אותנו גמרא, יכולים ללמד אותנו הלכות, יכולים ללמד אותנו קבלה. יש צדיקים מאוד גדולים, אבל רק צדיק האמת הוא יכול ללמד אותנו איך להאיר את התורה בלב. כל העניין של הצדיק זה להאיר לנו את התורה בתוך הלב. זה נקרא צדיק האמת. כי עיקר תיקון נשמות ישראל תלוי בדבר הזה. כמו שהיה סיבת החורבן, הסיבה הפנימית לחורבן הבית היה שלא העירו את התורה בלב, אז כל העניין של הצדיק זה להעיר לנו את התורה בלב. זה הסוד של הצדיק האמת. לכן רבנו אמר, ואני רופא אותה, כי רק רבנו, אומר רבי נתן, רבנו והתלמידים שלו שבכל דור ודור, אומר רבי נתן בלכות בשר וחלב, הלכה אי, רק הצדיק האמת והתלמידים שלו יכולים להעיר לנו את התורה בלב. כי כל העבודה של היצר הרע, שאדם רוצה להתחזק ויש לו יראת שמיים, היצר הרע לא עובד עליו להגיד לו, לך תחלל שבת. הוא יודע שהוא לא יקשיב לו. הוא כבר לא נמצא במדרגה של בחירה שהוא ילך לחלל שבת, ברוך השם. הוא יודע שהשבת זה קודש, הוא לא יחלל אותה. מה העבודה של היצר הרע? לעשות מסכים בין המוח לבין הלב. לעשות מסכים בין המוח ובין הלב, לא להרגיש. ברגע שהיצר הרע מצליח לעשות את המסכים בין המוח ובין הלב, אז הוא יכול להוריד אותנו בכל הירידות שבעולם. מדוע? כי יהודי לא יכול לסבול לחיות בלי לב. והיהודי חיות בלב. הרבנו אומר, אור הלב היהודי בוער עד אין סוף. אז זה כזה אש, כזה להבה, כל יהודי. אם אנחנו מכניסים את זה לקדושה, אז אנחנו יכולים לתקן את כל העולם. אבל אם אנחנו לא מכניסים את זה לקדושה, אז אנחנו שורפים את כל העולם. הרב אמר לפני כמה חודשים, שאמר שכתוב בזוהר הקדוש, שהיצר הרע של התאווה הידועה, זה מדורה של 70 שמשות. ככה כתוב בזוהר הקדוש. רבנו קודם מביא את זה בלקוטי מוהר"ן. אז אנחנו מתפעלים מזה. אבל הרב רצה לדייק. אז הוא הולך ומצא, שמה הטמפרטורה של כל שמש. אז כתוב בספרי המדע שכל שמש, זה 50 מיליון מעלות צלסיוס. אז 70 שמשות זה 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. זה התאוות של העולם הזה, עכשיו בוערות בעולם, ב-3.5 מיליארד מעלות צלסיוס. מי יכול לעמוד כנגד כזה דבר? הרי זה שורף את כל העולם. לכן באמת כל העולם נשרף. אז הרב אמר, וזה רבנו רמז, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. כל הנקודה שעכשיו צריך לקחת, את כל האש הזאת, 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס, ופשוט לזרוק את עצמנו על הצדיק ועל התלמידים של הצדיק. ואז הצדיק הופך את 3.5 מיליארד מעלות צלסיוס לבור אל הקדוש ברוך הוא. זה נקרא תיקון הלב, זה לתקן את הלב שלנו. ובאמת, רבי נתן כותב שהחוכמה להאיר את התורה בלב, להחיות את הלבבות שלנו, זה פי אין סוף יותר גדול מכל חוכמות התורה. זה הרבה הרבה יותר קשה, זה עניין אחר לגמרי בכלל. בוודאי שעצם העובדה שאדם לומד
אדם לומד תורה, עצם העובדה שאדם מתחזק במצוות, ודאי זה דבר גדול מאוד. אבל להעיר את זה ללב זה כבר עוד מהלך אחר לגמרי. זה עוד עניין אחר לגמרי, שזה הצדיק, רק הצדיק יודע איך להוליך אותנו. אחד הדברים זה שהרבה פעמים אנחנו רואים שאנחנו לא מבינים את הצדיקים. אנחנו לא מבינים את הצדיקים. אז רבנו כבר ניחם אותנו וגילה לנו שכך ראוי שלא נבין את הצדיקים. אבל קצת להתבונן בזה, קצת יותר בעומק הדבר, מדוע זה כך? מדוע באמת אנחנו לא יכולים להבין את הצדיקים ואת המהלך של הצדיקים? הרב דסלר בספר מכתב מאליהו הוא מקשה קושייה. יש לו קושייה. הוא אומר, אם נסתכל במדעים, אנחנו נראה שהמדעים זה השכל הכי מסודר בעולם. זה כל תחום מדעי יש לו הנחות יסוד, על פי הנחות יסוד בונה קומה, עוד קומה ועוד קומה וכן הלאה. אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, ולכאורה זה פליאה, והתורה שלנו זה הדבר הכי לא מסודר בעולם. אומר, יש, הדבר הראשון, שכמה אנחנו הרבה פעמים מתחבטים בסוגיות, אין מוקדם ומאוחר בתורה. מה היה קשה? מה אכפת לקדוש ברוך הוא לעשות את כל התורה מסודרת לפי הזמנים? כמה בעיות היינו פותרים בשאלה הזאת שאין מוקדם ומאוחר בתורה? זה דבר אחד. אומר עוד דבר, אומר רב דסלר, עוד דבר נוסף זה, יש דורשים סמוכים, שתי פרשיות בתורה, שדנות בכלל בנושאים אחרים לגמרי, לא קשורים זה לזה, בעצם העובדה שהם כתובים אחד ליד השני, שתי הפרשיות האלה, אז אנחנו דורשים הלכות ועניינים מהפרשייה הזאת על הפרשייה הזאת בחזרה. זה נקרא דורשים סמוכים. אומר רב דסר, תסתכל במדע אם יש לך כזה דבר דורשים סמוכים. רגע, זה דבר בעולם. מה זה לדרוש משני עניינים שלא קשורים זה עם זה, איך אנחנו דורשים סמוכים? עוד דבר, עוד קושייה שהוא מקשה. אומר, גם המהלך של הסוגיות בגמרא. לפעמים הגמרא דנה באיזה נושא מסוים, בתוך הנושא הזה הביאה עניין מסוים, לצורך העניין הזה לשלושה עמודים או שלושה דפים, עזבה בכלל את הסוגיה המרכזית, דנה בנושא המשני, אחרי שלוש דפים היא חוזרת בכלל לסוגיה העיקרית. אומר רב לסר, ככה לא, לכאורה ככה לא מסדרים, זה לא מסודר. זה קושייה שהרב דסר מקשה, והתירוץ שלו זה תירוץ נפלא מאוד. הוא אומר, ובאמת התורה שלנו, אין התורה שבכתב, אין התורה שבעל פה, זה הדבר הכי מסודר בבריאה. רק אנחנו לא משיגים את הסדר הזה. זה סדר שאנחנו לא משיגים. למה? הוא אומר, מכיוון שתפקיד המדעים זה לתת ידיעה שכלית כלשהי לאדם. העניין של התורה, התכלית של התורה זה לתקן את הלב שלנו. כל האי סדר שאנחנו רואים בתורה זה הכל הסדר המדויק ביותר להביא אותנו לתיקון הלב שלנו. אנחנו לא יודעים את הסדר הזה. אדם לא יודע מה הוא צריך לעבור ומה הוא צריך להבין ולהשיג כדי להגיע לתיקון שלו. לפעמים זה בדיוק הפוך. נראה לנו, בהבנה שלנו זה בדיוק הפוך. אדם אומר, ברוך השם, חודש ימים הוא קם בנץ, מתפלל, אחרי חודש ימים הוא משתדל מאוד להספיק את הזמן של הגרה בקריאת שמע. ולא מבין שזה גם חלק מסדר, זה הסדר. עכשיו התיקון שלך זה יהיה כך. לכן הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל, אנחנו לא מבינים אותו. זה נראה אי סדר. אבל האי סדר הזה זה הסדר הכי גדול. מדוע? כי זה מתקן את הלב שלנו. זה תיקון הלב שלנו. בעינינו, שאנחנו לא מבינים את זה. זה נראה אי סדר, אבל באמת בפנימיות, זה הסדר הכי גדול. אז הרב דסר אומר שזה כל המהלך של התורה כך. לכן, ככל שהצדיק הוא יותר מבחינת צדיק האמת, הוא יותר מחובר בתורה, יותר מחובר עם הקדוש ברוך הוא, בעיניים שלנו זה נראה הרבה פעמים האי סדר הכי גדול. על פי זה גם כתוב, הגמרא אומרת במסכת עירובין, בדף י' ג', לכאורה יש שם דבר מאוד תמוע. הגמרא אומרת, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שאין בדורו של רבי מאיר חכם כמותו. הוא היה גדול החכמים, הגמרא מעידה את זה. והגמרא אומרת, ולמה לא קבעו הלכה כמותו? מדוע לא קבעו הלכה אם הוא כזה חכם גדול? אומרת הגמרא דבר פליאה. היו באים ושואלים אותו שאלה. היה רבי מאיר אומר הפוך מהאמת, הפוך מההלכה. על התמה היה אומר טהור ומראה לו פנים. ועל הטהור היה אומר טמא ומראה לו פנים. היה מוכיח, רבי מאיר היה מוכיח הפך ההלכה. אבל מיד שהגמרא אומרת את זה, מיד אומרת הגמרא, לא רבי מאיר שמו, אלא רבי נהוראי שמו. ולמה קראו לו רבי מאיר? שהיה מאיר עיני חכמים בהלכה. שואל המהרש"א, על המקום שואל המהרש"א, הגמרא לא מובנת
משורה לשורה, מיניה וביה לא מובנת. מצד אחד אתה אומר שהוא היה מבלבל את כל החכמים. בשורה שאחרי זה אתה אומר היה מאיר עיני חכמים בהלכה. לכאורה היה מבלבל עיני חכמים בהלכה. זה קושייה של המהרש"א. המהרש"א מקשה את הקושייה הזאת. אומר, שם אומר המהרש"א, המהרש"א אומר, ומתוך שהיה מבלבל אותם, היו מתעוררים לחקור בדעתו מה הוא מתכוון. הם היו רואים, שרבי מאיר היה מבלבל אותם. והם הבינו שבעצם הוא מתכוון לבלבל אותם, אז היו חוקרים. מה הוא התכוון? למה הוא הביא לנו ראיות הפך מההלכה? ואיך סותרים את הראיות האלה? ומתוך התעמקות בדבריו היו מגיעים לאמת לאמיתה. כך אומר המהרש"א. כך אומר. אז המהרש"א והגמרא מלמדים אותנו עניין גדול מאוד. צריך להתעמק בדברי החכמים. יש חכמים כאלה שהם מבלבלים את העולם. אבל אם אתה תתעמק בדברים שלהם, אז אתה תזכה לאמת לאמיתה. שיש צדיק שאומר את האמת, אתה יודע את האמת. אבל אם יש צדיק שמבלבל, אתה יודע את האמת לאמיתה. אז אתה יכול להגיע לשורש של הדבר. מה ההבדל בין האמת לאמיתה? רבי צדוק אומר, אמת זה שאדם יודע בשכל. אמת לאמיתה שזה גם מאיר לו בלב. לכן צריך לבלבל אותנו, כדי להגיע לאמת לאמיתה צריך לבלבל אותנו. כדי שהתורה תאיר לנו בלב, זה הבחינה של רבי מאיר. אז שם אומר, מיד אחרי זה הגמרא אומרת, ומעשה בתלמיד ותיק שהיה ביבנה, שהיה מתאר את השרץ בקוף נון טעמים. שואלים התוספות, איזה חוכמה זה לתאר, להגיד 150 נימוקים הפוכים מן האמת? זה ככה אנחנו לומדים תורה? להגיד 150 טעמים, להגיד הפך מן האמת? אז התוספות באמת מתחבטים בשאלה הזאת. אבל הגמרא יש בסוד. מי זה התלמיד ותיק? התלמיד ותיק זה צדיק האמת. למה תלמיד ותיק זה העניין של צדיק האמת? כי רבנו אומר שהצדיק האמת כלול מטרי משיחין. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, והגימטריה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד זה אלף. ותלמיד ותיק זה בדיוק אלף. אז התלמיד ותיק זה הצדיק שכלול מטרי משיחין. שהוא יכול לתאר את השרץ שיש לנו בלב, מהיכן הוא מתאר את זה, מהיכן כן ציפור. ב-150 טעמים זה כל הניגונים של כל התהילים, זה כל הניגונים שיש בעולם שהם ממשיכים את הניגון לתוך הלב. לכן הקפצן השישי, שהוא הבחינה של הצדיק האמת, אז הוא אומר, ואני יודע את סוד הניגונים. סוד הניגונים זה סוד השמחה, זה להאיר את נשמות ישראל. להאיר את נשמות ישראל. בן אומר, לנשב את האפרוריות שיש על הלב. האפרוריות שיש על הלב זה הכבדות, הכבדות של הלב. אז הצדיק, שהוא התלמיד הוותיק, שזה סוד הצדיק שכלול מטרי משיחין, הוא מנשב את האפרוריות מהלב שלנו, את כל העצבות, ומאיר לנו את כל התורה, כל המצוות, כל התורה שאנחנו עושים, זה הכל זה בשביל להאיר לנו בתוך הלב. יש השועים למעלה גדולים מאוד מהלילה הזה, הכל מלא, בשעה 11, אפשר להבין את זה. בטח, כל העולם משתגעים מזה, מה קורה כאן? איזה דבר זה? זה דבר שלא נתפס בשום שכל. איך כולם עפים לצדיק. אז זהו, זה באמת עפים לצדיק, כי הנשמה היא עפה לצדיק. כמו הפרפרים שעפים לאור, אז הנשמה, כל הנשמות למעשה הן גזורות מהצדיק, הן מרגישות את הצדיק. זה לא יעזור שום דבר, כמה שמתגברים, כל הסתרה אחרה, אין לכם מושג מה הולך כנגד הרב, אין לכם מושג. כמה שאתם יודעים, זה עוד פי מיליון יותר. אבל לא יעזור שום דבר. הצדיק הופך את כולם לאהבה, כעין. למה? כי הנשמות גזורות מהצדיק, אז לא יעזור שום דבר. כמה שמנסים לשכנע, מנסים לפתות, להסיט. לא לעזור שום דבר, כי הנשמה מכירה את הצדיק. כתוב, אישה ילדה 60 ריבו בקרס אחד.
אתה אישה שילדה דבר כזה. יודעים, אני יודע, 3 ילדים, 4 ילדים, 6 ילדים, 60 ריבוע בקרס אחד, 60 ריבוע בקרס אחד. אז מי זו הייתה אישה, מי זו הייתה אישה הזאת? אישה הזאת הייתה יוכבת, הייתה יוכבת. ילדה את משה רבנו. שמשה רבנו היה כנגד 60 ריבוע, הוא השור של כל נשמות ישראל. כל נשמות ישראל, כולים בצדיק האמת, כולים משה רבנו. לכן להמשיך חיות לכל הנשמות, הוא אחים לכל הנשמות. לכל אדם מעצמו אין לו שום חיות. אדם רואה מה קורה איתו. אתה רואה כמה הוא יבש, וכמה הוא בלוק, וכמה הוא אטום, וכמה הוא סתום, וכמה הוא קר, וכמה הוא בלי שום הרגשה. ופתאום מרגיש, פתאום מרגיש חיות, פתאום שלב נשפח לשם, הלב כוסף לשם, פתאום מרגיש אהבת השם, פתאום מרגיש אמונה. מאיפה בא? מה בא לדבר הזה? מאיפה הדבר הזה בא? איפה זה בא? אדם שיש לו קצת שכל, אז על המקום מבין שזה משהו, שמשהו שכאן משהו עליון שמשפיע עליו, שזה לא הוא, זה לא הוא. זה הטעות, שלא קלטו כל ההיסטוריה, כל 6,000 שנה, על כל הצדיקים. לא קלטו את הטעות הזאת. הטעות של קורח. מה הטעות של קורח הייתה? כולם, כולם קדושים, ותוכם השם, כולם קדושים. כולם שמעו, אנוכי ולא יהיה לך, כולם קיבלו, משה רבנו הוא מורה טוב, הוא מורה טוב, ולמד את מלמד את כל המצוות ומצוות התורה. גמרנו, אז מה יש עוד יותר? אבל אם היו מבינים את הדבר הזה, אתה יודע מה אתה, כמה אתה בלוק, כמה אתה אטום, כמה אתה סתום, כמה אתה קרח. פתאום בא לך אש, מאיפה האש הזאת? מאיפה בא האש הזאת? בחוץ שאנשים פגמו מיליון פגמים, כל אחד פגע. היום אין חרדים היום, זה טעות, אין חרדים היום. היום כולם בעלי תשובה, אם זוכים בעלי תשובה, אם לא, אז מי יודע מאיפה נמצאים? כל אחד, אני יודע את זה לעצמי, פגם בלי סוף פגם ופוגם בלי סוף. אז איפה, מאיפה זה בא הדבר הזה? פתאום יש אש כזאת. אנשים כבר עברו את הכותב הבעל היכל הברכה, כי אדם שחוטא 200 יום, הוא כבר עובר בכל השאר הטומאה. כל השאר הטומאה הוא עובר. אז הוא נמצא במיליון מסכים. אז איזה קשר לשם יש לך? פתאום אתה מרגיש את השם, פתאום ברוך הבא לך אהבת השם. הוא אמר, אז אדם שלו שכל, טיפה שכל, רק הוא מבין שזה משהו משפיע עליו, מישהו משפיע עליו. אז זהו, אז לכן באמת, זהו, זה לא, כשנפרדים מהצדיק, פשוט, אז זה אדם, פשוט בלי שום דעת, בלי שום טיפת הבנה, הרגשה לעצמו. כי צריך להבין שיש כאן משהו היום שמשפיע לו. ומי זה משפיע לו? צריך לדעת, הצדיק הוא משפיע לכולם. מה הוא משפיע לכולם? הצדיק זה לא איזה קופה, לא איזה ברז פרטי, חס ושלום. הצדיק הוא פשוט הברז של השם. הוא הברז של השם, הוא הצינור של השם. הצדיק הוא הצינור של השם. והכל עובר דרך הצדיק. הצדיק בזכות בזכות שמעת הברית, בשיא הקדושה, שאין לו שום זה, שום ירור, שום דבר, כלום. כל אחד, אפילו כמה שהוא מתחזק, להתקדש, אבל כל אחד יודע כמה פגמים, אף על פי כן, אפילו באונס, בשוגג, אני יודע, מה שלא יהיה, עדיין נתון בהם. אז, וכל הזוהמה שהוא אסף כל המשך כל החיים, וכל הגלגולים והכל. אז כמה שהוא מנסה, כמה זה, אז הוא עדיין רחוק מהקדושה הזאת, באמת שיהיה באמת נקי מכל ירור, מכל משווה פסולה. אבל יש חד בדרה, חד בכמה דורות, שהוא נקי לגמרי. מראה דחיה, זה מרדכי. מראה דחיה, הוא נקי לגמרי. מה שמצחיק, שאומרים עליו בדיוק הפוך. מי אומרים עליו? אלו שטבולים בעריות בלי סוף. אבל באמת, הצדיק הוא מראה דחיה. מרדכי, שהוא נקי לגמרי. בזכות זה הוא זוכה להיות הצינור של השם. זה הכל. אין כאן שום פרוטקציה, ברוך השם, יש אדמו"רים, שממש עם בעלי מידות נפלאות, ורוח הקודש, ומופתים, ומש, באמת, צריך מאוד לכבד כולם, אבל אף על פי כן, להיות נקי לגמרי בדבר הזה, זה רק אחד בכמה דורות. כותב הרמב"ם את הדבר הזה, רק אחד בכמה דורות.
והוא הצינור של השם, פשוט הוא הצינור של השם. מה מעביר לנו? את אור השם, את אור השם. וכל המעשה של יוסף, זה הבחינה הזאת, משביר לכל עם הארץ. הוא מחיה את כולם. מה הוא מחיה אותם? באור של השם, פשוט מאוד, באור של השם. אדם רוצה לקבל את האור של השם, אי אפשר בלי הדבר הזה. וזה לכן התבואה של כולם הרכיבה. התבואה של כולם הרכיבה. אבי לא שם עוצר תבואה, זוכה למעלה בתורה, בעבודת השם, אבל אף על בכן זה נקרא, הדבר הזה מאוד יכול, אם אדם לא מהר קו של חומתין, אז הכל יכול להרכיב, הכל יכול להרכיב. מה זה קו, מה זה קו של חומתין? קו של חומתין זה את הלב, את הפנימיות, את הלב, את אהבת השם, את אהבת השם. בלי הפנימיות הזאת, בלי הפנימיות הזאת, אז הכל, ככה חסר מהספר. אם אדם רק לומד תורה בקירות, מהפה לחוץ, אז הכל חסר מה, העיקר חסר מהספר. אבל זה האנשי של הצדיק. זה הלב שכוסף למעיין. לב שכוסף למעיין. כל של הצדיק, שהוא כל מה כוסף לשם. זה הלב שכוסף למעיין. מה זה הלב שכוסף למעיין? שרבנו אומר, יש לב כזה שלא מסוגל שנייה אחת להיפרד למעיין, שנייה אחת בין מעיין. הוא לא יכול אפילו להתקרב, הוא מתקרב, אז כבר הוא מתקרב לשפיץ של ההר, אז יש לו, אז הוא כבר לא יכול לראות את המעיין, אז אפילו להתקרב קשה לו, אבל הוא כל מה מסתכל על המעיין, מסתכל על המעיין. וצדיק האמת, שכל שנייה רואה את השם יתברך עין בעין. כמו שאמרנו, אפילו שיש צדיקים, צדיקים שיש להם מעלות נפלאות, אבל לראות השם עין בעין רק הצדיק האמת. רק הצדיק האמת. מושרים את הרב שאין לו שום, אין לו שום דאגה ושום פחד משום דבר, שום בלבול משום דבר, אבל לא מתוך חס ושלום, כמו שאני יודע, יש כאלה, כולכים עושים עדי, אני הזה, אני ככה ואני ככה, אבל רגע שמגיע איזה רגע מסוים, נופלים ונשברים לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. הוא יכול לעמוד בכל מצב שלא יהיה, כל מצב שלא יהיה. עושים הכי הכי קשים, הכי הזה. ואין לו, והכל הוא, הכל הוא משום, הכל על ידי זה שהוא פשוט דבוק בשם בכל רגע, דבוק בשם בכל רגע. שיוויתי השם כתמיד, זה הלכה ראשונה בשולחן ערוך, אז זה הלכה ראשונה, אבל מי שמקיים זה רק הצדיק האמת. הלכה ראשונה רק הצדיק מקיים את זה. שיוויתי השם כתמיד, שהוא רואה את השם עין בעין כל שנייה, כל שנייה. וזה באים לקבל מהצדיק. את מה אני בא לקבל מהצדיק? בא לקבל אמונה. בא לקבל אמונה. מסכה לאמונה. מי ייתן לי אמונה? מי ייתן לי להרגיש את השם? מי ייתן לי להרגיש את השם? הוא אומר, רק צדיק אחד בדרה, שהוא רואה את השם עין בעין, יש את המוחין של תפילין. המוחה שלו זך לגמרי, לגמרי. זאת הבן הקדוש, נזכר עכשיו לשמוע באמת הדיבורים שחיכינו להם באמת. אור זרוע לצדיק, ויולי שלם שמחה. אור זרוע לצדיק, כל פלך היודה וכל אושוי וכל אושוי לכל תשובה וכל אלך היודה כי כל פלך היודה וכל אושוי וכל אושוי לכל תשובה וכל העיר לכל תסבב Yeah.
Yeah.
שיר חדש השיר כולו נצח נצח אלייקים חדש השיר עליו אלייקים אלייקים שיר חדש השיר כולו אלייקים אלייקים חדש השיר עליו אוי בטל אטרתם רולי Baby
La bonne vie, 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 la bonne vie,
לב. אוי לבות. אהבה, אוי לב, תודה לאוהב. תודה, תודה לאוהב. אוי לבות, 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 לבות. Oh, yeah.
Oye, al parque y voy, el hacer pillo y voy.
אשר יעשה, ויעשה יעשה יזריע, אשר יעשה יזריע. בואי נאשר, אשר יעשה, ויעשה יעשה יזריע, ויעשה יעשה יזריע. ויער הכל, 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 ויער הכל,
שלום יפתח עליו. אוי אוי בראש עליים Let's go, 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 let
עורכת את לא תרחו היו מורי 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 בנת מורי בנת למען אוי לא שיהיו את תרחו
הנקודה שבבראשית, הצדיק זה הנקודה שהדגש שבבראשית, הצדיק זה הנקודה שבתוך הבית, בתוך הבית, במדת כמו נשאר, מזה ישתשל כל העולם. הנקודה שבתוך הבית שבבראשית, משם משתשל העולם, בנקודה זה השם בית העולם, בנקודה שבתוך הבית, ישתשל הבית, במילה בראשית, בראשית ברא, בראשית נעים.
ובעירה שתית בין החי רואי, רואי בראשית, בראשית בושת, רואי בושת, הבושה, הבושה הבראשית, שהבושה מהשם יתברך, הבושה מהשם יתברך, שכל עולם מתבשים מהשם יתברך, כל העולמות נסוגים, לכן הכוכבים שחבים ממערב, כל הכוכבים והשמש, כולם שחבים ממערב, ורוב הבושה, כולם ברוכים מצד מערב, מערב מלכן וקל בניה, יש שם חצות עד יום שישי, כפתת באדר, יום שישי כפתת באדר, א' לשבת, שבת רבה גם יהיה א' לשבת, זה אותו דבר, עכשיו כפתת באדר, עד אז אין תיקון חצות, שושים על הארץ ובוכים על החורבן ירושלים, רק ירושלים, בוכים על ירושלים, כי ירושלים זה למעלה מהמקום, למעלה מהזמן, ירושלים לא נשאר לא במקום ולא בזמן, ומי שנמצא בירושלים נזכרים עם כל עוונותיו. ובלעת יורגלנו, אום דורסה יורגלנו, בשערה ירושלים, אום דורסה יורגלנו, ירושלים, ירושלים, רבנו יחקעית, שחומרה יחדם, ירושלים, רבנו יחקעית, אום דורסה יורגלנו, בשערה ירושלים, שעומדים, אומר אמנו שחוץ מהבדלת, הרי בי כל מקום שאדם הולך, הוא צריך לכוון שעומד בירושלים. ישנת במרכז העולם, וכל מקום שאדם הולך, כל שאדם עומד, כל שאדם מתפלל, הוא תמיד נמצא בתוך ירושלים. הוא תמיד בבעילת, שונים בבאר שבע, אמרנו שכולם יקבלו על עצמם, לא לכל 40 יום, 40 לילה. כל שם בבאר שבע, צריך לקבל עצמו כמו ליהו הנביא, כשהגיע לבאר שבע הוא קיבל על עצמו לא לאכול הרבה יום המדלה אבל רק התחנן לפני שאכל עוד טיפלה אז בשביל מה שאכל עוד טיפלה? מה זה משנה? בשביל הרבה יום מלילה? אני רוצה להגיד לו שלא טיפל בגאווה זה בשביל שאתה קבצה מיום מלילה אז אתה שווה משהו כי אתה לא יכול לעשות שום שינוי בתורה הקדושה שום עוד, שום תורה, כל התורה היא לא נתן לי שום שינוי, שום הלכה, שום מצווה אפילו בזרק אמיתים, אפילו עתיד לבוא לא יהיה שום שינוי בצורה, אותם התגים, אותם האותיות, אותם המילים. זה השם שבאתי יפתח שם בקיבה, שמסר נפשו גדול שתם כי יהושע בן נון, שקיבל את היוש לשרה, זה כי הוא צריכים למות. הוא לא אמר כלום, משה שולך, אני הולך. בנימין, משה אומר, לנסוע נוסעים, לא משנה, לא רואים כלום, אין ים. אז כתחלתי משה, אבל אני יהושע, כי יהושע, כולם צריכים להרוג אותו. כיוון שדאי מדי יתנבו משה מת, כולם אמרו, אנחנו לא נכנסים לארץ ישראל, גם אם הוא שמע, בלי משה לא נכנסים. עושים הפגנות, כמו שפה היה הפגנות עכשיו, עושים הפגנות, במשטרות, לזרוק את ההפגנות. אבל אמרו, אנחנו לא עולים לארץ ישראל בלי משה, אין דבר כזה. הדבר נדבר יצאו לבוא בתוך חרשים אלימים, כי נביא אסור להגיד את הנדבר שהוא שומע. נביא מקבל נבואה, צריך לשתוק. אם הוא מדבר, אז הוא נענש, הוא גם הוא נענש. נדבר קיבל נבואה, מיד אסור למלחמה. כי זה הייתה הנבואה. אבל אם לא כתוב למאור, אסור להגיד את הנבואה הזאת. אז הנבואה הזאת מושמת, אפשר מעניין, אסור להגיד אותה. זה דבר סודי, זה רק אדם ואדם, השם גילה להם. למה גילה להם? כי הם לא באו להגרלה. אנחנו לא מגרילים נבואות, נבואות לא באו בהגרלה. כולם באו להגרלה, היו נביאים, יגרילו פסקים, זקן. הם ויתו על הפתק זקן, אם אתם מבטרים, אני אתן שם נבואות, ולא יעשה. עכשיו תגידו נבואות כאלה שלא היה מעולה גוג ומגוג, ישבנו כבר בגוג ומגוג, וכם זה אנשית כבר היה גוג ומגוג, כזו מלחמות גוג ומגוג, שהוא כמה מלחמות. אנחנו מקווים שכבר הדור הזה יצא איזה חובה. לא צריך לבוא כאלה ניסיונות וכאלה שרוזים אנשים לחתיכות וחתיכות, כי הכל זה בא לחפר, על מה זה ישפר וישפר לצדיק, כי רב עקיבא היה התלמיד של רבי אלעזר, התלמיד המובהק. בחיים הוא לא איחר לשיעור, תמיד הוא בא לפני כולם, כמו יודע למדבר, בא לפני כולם. אבל קרה פעמיים, לא יודע שפעמיים, אז אמר לו, אלעזר הגדול, עכשיו בפסדת, אז לא פעם אחת, אם לא הגעת לשיעור, אני לא אוכל להפיק לך את הדינים, כי כל רב כסיסרא, הוא היה בו ניצוץ, של רבי עקיבא, ובמה שרבי עקיבא לומדים תורה, למדו תורה בבני ברק, כלומר שסיסרא הוא בעצמו התגלה לחסד במיני רבי עקיבא כי סיסרא בעצמו הוא היה נתפן צעקה אחת והיה נפיל חומה ויעל
הוא עכשיו כשהאלי לתידו, כאילו מחבר הקני, קיים וקיים ואישת השם, ואלה כבר ממשפחת יתרו, שכולם מוגרי פדק, היום הם דרוזים, אפשר להגיד שאתה דרוזית, אפשר להגיד. אז היה בטוח שתהיה לתידו, שתעמוד לתידו, אז מיד, אז מה אם שאל? חלב נתת, בקשי מה, אם פרצת חלב, כמו רבקה. אמרה שתי אדונים, גם גמליך אשקה. אבל באמת, היא אמרה בסוף, גמליך ישב. ואני רואה שהגמלים עפו באוויר. אישה צריכה לדעת להבחין כל דבר. כי אישה יוחדת מביאה, היו 60 ריבון נביאות, 1,200,000 נביאים, וכל שעה צריכה שתדע להבחין. תדע להבחין בין יעקב לעשיו, בין יצחק לישמעאל. אברהם לא הבחין, אברהם בנך זה ישמעאל. יחידך זה ישמעאל, שאהבת את ישמעאל, ולכן ישמעאל הכי עשיר בעולם. הוא שואל בעולם. את כל הנפט, את כל הילומים, כל הצד, הכל בביצור ישמעאל. 2 מיליארד ישמעאלים. וכשבאת לבת פרעה, גילתה את משה, אז כבר זה היה, וכבר היה 320 שנה שמעלו. כי מלידת יצחק כבר כולם עלים, שנה קודם התחיל ישמעאל, 400 שנה עד יצאת מצרים, ומשה נראה 80 שנה לפני הגאולה. השנה שנה כבר שני אנשים עלים את עצמם. אז אם באה אותו לבית פרעה, הוא אומר לו, זה ישמעאלי? הישמעאלים כל שכבר כבר מעלו, המצרים מעלו. יואנס ברוך הסתים מעלים את עצמם, הכושים מעלים את עצמם, שהם נוצרים גם מעלים את עצמם. כי לאט לאט כל העם מקבל את העין של ברית מילה, שזה הדבר הכי נכון והכי אמיתי, שזה כדי להחליש את התאווה, לבטל את התאווה, כי אדם בא לעולם לבטל את התאווה הזאת, והיום שהוא נולד הוא צריך להילחם לבטל את התאווה הזאת. אם לא נלחם, היום שהוא נולד הוא כבר לא יוכל, בגיל 40 הוא לא יוכל. הוא צריך להילחם מהרגע שהוא נולד, מהרגע שהוא ילד בגיל 3, בגן ילדים, הוא צריך להילחם לבטל את התאווה הזאת, את האיורים האלה, את המשוות האלה. זה שזה שבירת כלים, זה לא... השם לא בראת עולם עם התאווה הזאת, זה רק האישה שהיא מצליח שהכתרה הזאת של מאכל, והתאווהו לעיניים, אז באותו רגע שהתאווה לעיניים, אז גמרנו, אז זה נתפס בה. וזה מאושר לכל הדורות, אבל אחרי שהיא לא חטאה, אחרי שהיא לא חטאה בחטא העגל, ולא רק כבר מרגיל לו שהוא לקח לנשום את הצבא הזאת. ויש לו רק כבר בחטא העגל, וגם לא בחטא המרגלים, ולא בשום חטא, ולא היה איש, כתוב בפסוק של מחדלת, איש לא היה, אבל אנשים חיו עד 120, ויוכל וחיים עד 250, כי כל אישה זכתה לחיות עד 250, ויוכל כבר בגיל 130, כשנולד משה, לבוא את כל ה-210, ועוד 40, ומשה בא לנחם אותה, כי כל ילד חייב לנחם את אמא שלו, נחם אותה. ונפטרו לה שני ילדים מסכנה, נפטרה מרים, נפטר אהרון, שם משה ראשון אומר, גם אתה תלך לי, מה קורה כאן? אתה לא מרחם עליי? אז אם את תתנחמים, אני לא נפטר, כי צדיק לא נפטר. צדיק יש עולם, ויחי יעקב, וגבר ויאסף אל עמיו, הצדיק לא נפטר עולם, אין דבר כזה שצדיק נפטר. צדיק לא נפטר, צדיק חי וקיים, רבנו חי וקיים, רבנו הולך לכל מקום, רבנו שומר עלינו, רבנו נלחם למעננו. וכל העניין הזה לפרסם שהצדיק יסוד עולם, שכל העולם מונהג על ידו. מדוע אדם חולק, הוא לא יודע שהצדיק מנהיג את העולם. הוא חושב שעולם ככה, זה הפקר, זה מעצמו, זה טבע, זה עולם כמנהגו נוהג, עולם לא כמנהגו נוהג. הצדיק משגיח על כל תנועה ועל כל מחשבה, ויש אדם עושה תשובה, מיד הוא משגיח עליו. אם הוא לא עושה תשובה, אז הוא מיד הוא נהיה חולה, מכאבי בטן, וכי הוא חושב שכל העולם הפקר, אפשר לעשות מה שהוא רוצה. אדם שבא אליו ללחם בתאווה הזאת, ללחם בחירוף נפש, ללחם, וזה המלחמה, זה נראה גוג ומגוג. גוג ומגוג זה מהצבא הנורא הזאת, שאולי משתוללת בכל יום יותר ויותר, פעם לא היה אייפונים. זה דבר כזה שאפשר לראות מחזות של תועבה. אדם אמרת, אז הוא הלך גר במונרו, גר במונסי, אבל שיש ילד לכל אחד, שאוכל לראות את כל מאות בתועבה בעולם, בסוף העולם, גם מראה איזה מראה תועבה, כבר שום תשובה לא תעזור לו. אם הוא אמרה תועבה אחד, כבר שום תשובה לא תעזור לו. ואז צדיק לא יגן עליו, צדיק לא ילך איתו, כי זו עשה בבחירה שלו. אז צדיק לא ישמור עליו, לא יגן עליו, לא ילך איתו, לא ינווט אותו. גם הוא אמרה תועבה אחד, הוא עבוד לכל החיים. הוא עבוד, לא יוכל ללמוד אף פעם תורה, לא יוכל להתרכז בלימודים, לא יוכל להבין מה שהוא לומד. כי מראה תועבה אחד, שרף את המוח נצח נצחים. אפילו יבוא 10 גלגולים שלא יעזור לו. כי מראה את בבחר שאדם ראה, הטיס באייפון במשהו, וזה אינטרנט, הוא כבר עבוד לכל החיים. אפילו תשובה לא תעזור לו, כי דבר כזה לא זו תשובה.
שבה עוזר מה שאדם באופן ספונטני, נכשל, אינסטינקטיבי, אבל יש לו רפלקסים, אינסטינקטים, דברים ספונטניים, אבל זה מה שעושה במזיד, בכוונה תחילה, אז אין שום מחילה. הצדיק לא מוכל, הצדיק לא מוכל למי שראה דבר תועבה, מראה תועבה, הוא לעולם לא אוכל ללמוד תורה, הוא לא אוכל להתפלל, הוא לא אוכל להתרכז בתפילה, הוא לא אוכל להתמזבק בתפילה, להשתלב בתפילה, כי יש מלאך עם אלף ראשים, אלף לשונות, אלף קולות ואלף ניגונים, הוא לא נשמע כבר מלאך הזה, שעלה זה מתגלה במיוחד רם שלשלה וטבק, שזה איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשתו עם ראש המנה, מראש פני בחמון, ועוד דבר מראים ממהים שהקלה, הקלה זה נקראת לבנון, כנסת ישראל, השם זה החתן והקלה זה כנסת ישראל, אז בחודש טבת, זה החודש של הייחוד של חזון וקלה. הייחוד שאסתר נכנסת בבית המלכות, זה בחודש טבת. זה החודש העשירי, זה הדיברה העשירית לא תחמוד. עכשיו נשלמו כל עשרות בדיברות. בכל זאת, אחרי זה איתים היום קלה, אני אומר, תבואי, ואומר שנה, ואז נכנסים, אני לא יודע איך אומרים, פקרת עשור או לקראת עשור, אני עוד לא יחלט לתי. חלק יגידו את פקרת, חלק יגידו לקראת, לא משנה. השם מקבל את שתי הנוסחאות. אז בכל זאת זה כתוב, הנה מקום איתי, השם הגנוז, כל אור הגנוז. שם במראה הזאת, אם נתנקב חודו של מחת, כל עולם יצטרף. אם במראה שנקראת מקראת אסור, אם נתנקב חור, כתוב ביוצאת המדבד במגילה, חור כחודו של מחת, כל עולם יצטרף מרוב אור. כי באמת עכשיו חודש לבד נהיה האור הגנוז, ולכן לבד מתחבר עם חנוכה. חנוכה כולל שני חודשים, כסלב, שאז היום מתחיל להתארך, ואז השקיעה מתחילה להתאחר, ועכשיו מהעשרה בטבת, עכשיו מיום ראשון, שיוצא כוחה בטבת, אז גם היום מתחיל להתארך. אז עכשיו השקיעה הלכה והתאחרה, עכשיו שאתה מתחיל להתקדם, היום מתחיל להתארך, ואז הבאה הראשון עשה עוד פעם חנוכה, כי פעם עשה לפי בית שמאי, כי בשמיים רואים תור הגנוז מיד, כי אור הגנוז מתגלה לשמיים, כמו שהגלה לשרה, שרה יש למשל באור הגנוז, וגם רחל ולאה, כי כולם יהיו כמו רבקה, ונחם אחרי אמו, הוא ראה את אמו, הוא ראה את שרה חיה וקיימת, הוא ראה את שרה הולכת וחיה וקיימת ומסובבת, אברהם עולם הוא נכנס באור של שרה, כי הוא לא רצה להפריע לו להתייחד עם אמו, כי כשאדם מתייחד עם אמו, זה האיחוד הכי גדול שיכול להיות בעולם. ועכשיו הוא כבר, עכשיו כשהיא בת 120, הוא עכשיו היא בת 127, היא נפטרה, והוא נולד כשהייתה בת 100, כששרה נפטרה, אז יצחק היה כבר, זה היה מיד אחרי העקדה, אחרי הגדה היה בגיל 37, ומ-37, בגיל 40 הוא התחתן עם רבקה, בגיל המאוחר עד 180, אז 140 שנה הוא ראה את שרה כל יום. אדם יכול לראות בצדיק כל רגע, כל שנייה. הצדיק יסוד עולם נמצא עם כל אחד, רק לראות דברי תועבה ולא ישמע שרי תועבה. אם הוא מראה חשת תועבה, הוא אבוד, אבוד כבר לנס הנצחים. שום תשובה לא תעזור לו, שום תשובה, רק אם יורידו כנען שם של דמעות. כל מראה תשובה שלו לא יורידו כנען שם של דמעות. נשטוף את הנשמה שלו. הנשמה כבר קצתה את המראות של התועבה, את המראות והאסורים, ואז אין לו תקנה לנס הנצחים. נס הנצחים, הצדיק יסוד על האמונות אין את הטבור. רק הוא, רק אם הדברים יורידו כנען של דמעות, אז יוכל איכשהו להתאר את עצמו. ואם לא, אז הוא לא יצא מהגנום לעולם, גם לא בזאת מנמיתים. הוא יבוא במיון גלגולים, זה לא יעזור לו. כי כדלשים צריך לבוא בעוד גלגול, והם כבר יפעל כאל, פעמיים, לא שם גם, גם צריך לבוא בגלגולים, הוא ראה מראה טובה אחד, צריך לבוא עכשיו אלף גלגולים. על כל מראה טובה שראה באייפון או באינטרנט, צריך לבוא מיון גלגולים. עוד מיון גלגולים, מי יודע אם זה יעזור לו. כי לשטוף כזה דבר, זה אי אפשר בשום אופן בעולם. שום דמעות, אפילו אדם יוריד דמעות, נערות של דמעות, מבחין נערות חיבש, אבל עקיבא הוריד אוקיינסי של דמעות, אבל עקיבא כדי לחפר על הרבים שנייה שלא למד תורה, הוריד אוקיינסי של דמעות, עכשיו עוד נערות אסורים, צריכים להוריד
את כל הימים, כל מה שיש לי, כולנו 70%. אנחנו מדברים 70, כמות של 70% מכל כדור הארץ, ואולי ואולי הוא ימחוק את זה, את המרות והספורים, את המחשבות והספורות, לנסות להילחם מלחמת חורמה, מלחמת מדינה שזה כל הגוג ומגוג, ונגד מרות הצויבה, כל הגוג ומגוג ומרות הצויבה, כי מזה הם נולדים מחבלים, מזה נולד דש, שורפים אנשים, עכשיו הם בשתיניים, עשו 305 ילדים, תינוקות, בני שבועיים, זה הכל כי גם הם רוצים, את הסודנים הם חוזרים לחתיכות ומוכרים אותם. הסודנים עוברים דרך סיני וחוסרים אותם. תופסים אותם, חוסרים אותם, מבטרים אותם, מוכרים אותם, לאוקראינה. אז השם מניש אותם, אז לא, זה 35 ילדים, תינוקות. אבל זה לא הפתרון. הפתרון שאדם להפסיק לראות מרות אסורות. ואדם יחתור מה זה, אז לא יהיה רצח בעולם, לא יהיה דאעש בעולם, לא יהיה חמאס בעולם, זה אל-קאעידה בעולם. כל יום הם יורים עלינו. כל יום אומרים שכל העולם נגדנו. רואים שכל העם נגדנו. השם אומר לי, יצחק, משתמנה על זה מושביך, הייתי לגבעת רמאללה. הייתי שם 9 חודשים. היה לנו ישיבה, ודיברנו עם ראש הממשלה ועם הנשיא, שיבואו לירושלים, אז הנה הם באים לירושלים עכשיו. רואים שהכל מתקדם לטובה. אז יכול להיות שאנחנו נתנה עוד פעם לגבעת רמאללה. ככה, חלק יכול להיות שם מגיד שיעור, ולעשות שם ראשי ישיבות. אנחנו מקבלים בניין של 1,000 קומות. 1,000 קומות, כל קומה. 10,000 תלמידים, שזה בדיוק 10 מיליארד. אז בזמן השם, אנחנו מקווים אחרי השיעור שהכנס הבא יהיה כבר בגבעת רמאללה, הכנס הבא, מבקשים לא לנסוע אחרי הרב, לא לנסוע אחרי הרב בשום אופן, שהרב, בגבעת רמאללה זמן הרב לנסוע לבד. ואחרי זה נקרא לאט לאט, לפי רשימות, נקרא לאט לאט. זה יעלה 100 שקל או 110 שקל, זה לא יודע בדיוק. אבל כל אחד יכין 100 שקל עד 110, ובזאת השם, עכשיו יצא לוס אנג'לס, מה שיארגן לנו את כל הכספים. וברור שנצרה ויארגן לנו את כל הכספים. אז בכל פנים, אנחנו הולכים עכשיו להקים סניפים בכל כדור הארץ. לא יהיה עיר ולא יהיה כפר ולא יהיה מושב, שלא יהיה שם סניף של שוב בנים, ישבה של שוב בנים, ויצאו ללמוד 24 שעות. כדי ללמוד, ללמוד שוב בנים זאת אומרת 24 שעות, בלי הפסק שנייה. בלי הפסק דקה, בלי הפסק רגע, לא להוציא את הראש מהספר, ושום תראו, ואז יכול להתכפר לאדם כל מה שהוא חטא, כל הגלגולים, כל המראות והסתורות, המראות והתועבה, שהוא ספג את קרבו, הכל מתקבל על שם, כי עכשיו זה בא תפתח, שם מתחילה התקופה. התקופה מתחילה בין 6 ל-7 לינואר, בלי התקופה, כי לפי התאריך האזרחי, זה לא שייך לנצרות, זאת אומרת, לפני שהוא נולד אותו איש. התחילו 3 לפני שהוא נולד, אז לפי התאריך האזרחי, זה במוצאי שבת. עניתי לקטן, עניתי לקטן במוצאי שבת, זה התקופה. כבר מתחילה התקופה, ואז הוא עמד לשחוק את בת תפתח, כתוב שבע התקופות, שבתמוז, כשמתחילה תקופה בתמוז, אז משה קו הסלע, ויזובו מים, ויזובו את טיפות דם, זיבת את טיפות דם, שעשה לו אותי טיפות דם, מהמכה שהוא קיבל, פצעו אותו, שעשה לו כפשוט לו דם, לכן אסור לשתות, באותה שנייה אסור לשתות מים, גילויים. ועכשיו, בתקופה שזה יותר מוצאי שבת, נשתרתה בת תפתח. לקחו ידה מסכנה, תמימה, קדושה ותורה, זה הייתה חושבה? לא, לא חושבה. אז עכשיו, אז שחטו אותה, אבל כתוב בסביב התקופות, דף אחרון באברהם, שעשה בת קול, אל תשטר ידך אל הנער. בת קול כתוב שהייתה יחידה, היא הייתה הנבואה הכי גדולה בכל הדורות, והיא יחידה שרק עשתה את השם. וכולם, אומר הרמב"ן, עלו לבכות איתה. היא חיה כמעט 1,000 שנה, כל בית ראשון, וכולם עלו יחד איתה להתבודד בערים, לקבל נבואות, כי בת תפתח השפיע את כל הנבואות. פעם כל ילדה הייתה נביאה, כל בת הייתה נביאה, כל בת זכתה להיות דבוקה בשם, לאו באוויר, כמו ציפורה שעפה באוויר, כי לא נקראו לה ציפורה, כי עפה, כי היא ברכה לקין. איך היא ברכה לקין? שעפה באוויר, עמד בשם המפורש. אז פעם כל בת ידעת בשם המפורש. היה 60 ריבו נביאות, כולם היו נביאות, כל מיני היו נביאות, כל דור 60 ריבו. כל בת התפללה להיות נביאה, וזה הסוד שמוצאי שבת עכשיו, שזה תדל חף, שזה יצא 7 בינואר, שזה התקופה, התקופה מזכירה ב-7 בינואר, התקופה החדשה, שזה שאנחנו מקבלים את הנבואה.
ברגע של התקופה מקבלים מתנדבה וחייה של שלושה דור בתורג המים, מים גולים. באותה שנייה שכתוב בלוח, לנו זה לא נפקמיני, כי אף אחד לא שותה מים אותו רגע. אבל אם אדם רוצה טיפה לדעת בדיוק מה קורה, אז שתקל בלוח, כתוב בדיוק, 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 בדיוק על השנייה, זה השנייה, לא שנייה קודם, לא שנייה אחר כך. שנכנס לטיפה דם בכל מימות שבעולם, הטיפה דם והטיפה דם שבה תפתח. טיפה תפתח שהייתה הנביאה הכי גדולה, הייתה יחידה, היא שורש כל הנבואות, היא משפיעה את הנבואה, וזה עם מוצאי שבת, שאז כל המקבל רוח נבואה, כל אחד מקבל את הרוח ללמוד ולבכות את כל המאות לעשות שורה, להוריד דמעות ולהוריד דמעות ולחיין של דמעות, כי מספר המימות שיש בעולם זה להוריד דמעות, כמו רבי עקיבא, שלכן הוא זכה ליהוד, יהושע, כי הוא הסכים שיהרגו אותו, כי אחרי שדד ומדד אמרו משה מת, החליטו להורג את יהושע. אומר הרבי שמואל, הבן של חיים ויטל, היה תוכנית לחסל את יהושע בן נון, באחת הדרכים, באחת מהמערות, וכולכים עכשיו הרבה ימים לילה, לתפוס אותו, וישוע ידע מה התוכנית שלהם, והוא לא אמר למשה מילה. אז בסוף הוא קיבל פריות. אם אדם מוכן, כמו רב עקיבא, לסולם של הקדוש השם, במסולו של ברזל, שרתו לו חתיכות וחתיכות, אז הוא נגד בגלל של שרה, של הסלם לנגינה, וזה נכבוש את ארץ ישראל. עכשיו נגיד קדיש, יסגד, יסגד, ישמי רבו. ולמד, יאללה, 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 ונתנסת לילה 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 לילה